נתתי לאח שלי את הזה דלק. עכשיו אני צריכה לקרוא לו ספר. לאח שלך. לאח שלי, כן. טרוף אותי, איתן, שילך לישון. איתן, לך לישון בבקשה. נתחיל. עכבר תהיה ביער, שמח וטוב לב, ראה אותו שועל, ונהיה פתאום רעב. לאן אתה הולך? פתח שועל בשאלה. אולי תבוא אליי לארוחה במחילה? תודה שועל, אך לא שועל. אל תעכב אותי. איתן! אני כבר מאחר לארוחה, טרוף אותי. כן, טרוף אותי. מי לא מכיר טרוף אותי? אל תחת אותי מגן. לא תלו. יש לה ניבים הכי חדים, כאלה ציפורניים, צמד מיטות ופרע לשיניים. נפת פגשו, כמה מלכים, ואוכל אורץ, שועל גחלים. שועל גחלים! קרא שועל בבעליו, ורץ ונעלם, מי שועל תוך המחילה? שועל טיפש ומטופש, אין שום דבר לפחות, טרוף אותי, מה לא ידע, אין חיה כזאת. עכשיו ינשוף, איתן ינשוף, איתן, לך משם ינשוף. המשיך עכבר ביער, רגוע ושלו, ראה אותו ינשוף, ונהיה פתאום רעב. בא איתן! ראה אותו ינשוף ונהיה פתאום רעב. לאן אתה הולך? לאן אתה הולך? עכבר חמוד ויפהפה, אולי אתה עולה אליי הביתה לקפה? תודה ינשוף, אך לא ינשוף. אל תעכב אותי. תן נשלח קצת את הדלת, כי אני לא רואה כלום ככה בחושך. זהו, זה ככה בסדר. תודה ינשוף, אך לא ינשוף, אל תעכב אותי. אני ינשוף בדרך כתפיים, טרוף אותי. טרוף אותי, כן, טרוף אותי, מי רוצה לטרוף אותי? יש לו יבלת על כל ברך, חודים על הכפות, ודף שישית שורל מעל הקצה אפו. ואיפה תפגשו פעם בין החופים, ואוכל אורן, בלי יש ינשופים. בלי יש ינשופים! שאל ינשוף והתפלץ, ואף משם ישר על בין ענפי. ינשוף טיפש ומטופש, אין שום סיבה לפחות, טרוף אותי. נו בחייך, אין חיה כזאת. אין חיה כזאת. המשיך עכבר ביער, אולי טיפה עייף. ראה אותו נחש ונהיה פתאום רעב. לאן אתה הולך? עכבר על מוטון כובע ומצייץ. אולי תיתן אצלי קינוח? בין עבולי העץ? איתן! אולי תיתן...